בואו נדבר על אהבה. כתבה ריקי זקן. אהבה. אהבה מרגישים בלב, אהבה מרגישים בבטן. אפשר לאהוב חבר טוב, אפשר לאהוב חיית מחמד, אפשר לאהוב בובות, אפשר לאהוב מכוניות. אהבה מרגישים בלב, אהבה מרגישים בבטן, מרגישים שאוהבים. להרגיש אהבה. כשמישהו מחבק אותך, כשרוצים להיפגש, להרגיש אהבה, וכשאתה מחבק. כשאתה מדבר, כשאתה יודע להקשיב. האחר מרגיש, האחר הוא אני, ואני מרגיש אוהב. האחר הוא אני. כשאני אוהב, האחר אוהב אותי. כשאני מבין, האחר מבין אותי. האחר מרגיש, האחר רגיש. האחר הוא חבר. הוא מכבד, אני מכבד. הוא משתף, אני משתף. האחר רוצה לשחק איתי, ואני איתו. האחר הוא אני, ואני אוהב אותו. אני אוהב אותו כי הוא מצחיק, כי הוא חכם, כי הוא חזק ואמיץ. אני אוהב אותו כי הוא יפה, כי הוא מוכשר. כי גם אני כזה אוהב מכל הלב. מכל הלב. מכל הלב להקשיב, זה חשוב. מכל הלב לתת, מכל הלב לארח. מכל הלב לומר את האמת, מכל הלב אני רוצה שיהיה טוב לחבר, באמת, מכל הלב. אני רוצה חבר שמח, מכל הלב לעזור, אחד לשני לנצח, להיות יחד. יחד, ששניים משחקים, לא רבים, לא מתווכחים. מוצאים סדר גם באי הסכמה, מוצאים פשרה, מגשרים על מה שרע. מקשיבים תמיד לשני הצדדים, כל אחד מדבר בתורו, כל אחד משחק בתורו. כל אחד מטפס בקצב שלו. קצב. אחד איתי, אחד מהיר, רץ מהר, הולך לאט. כולם בסוף מגיעים לאותה הנקודה. חברים לא עושים תחרות. תחרות יש רק במרוץ,
חברות היא לא מרוץ. חברים, זה לזה עוברים. חברים, אנחנו בוחרים. יש קרובים, יש רחוקים, אבל כולנו חברים. אהבה טובה, כתבה ריקי זקן. כזו היא אהבה, תרופת פלא, עתיקה, מחוללת ניסים. אהבה מקרבת לבבות, מגלה סודות כמוסים. זוהי אהבה, מכבדת את כל הבא, שביליה הנוצצים, מבריקים, אישונים. ואיש זקן עומד שם, חולם שם, איך היה הוא פעם, תינוק מושלם. כזוהי אהבה, מושלמת. כאימא אשר את תינוקה מחבקת. במילותיה הכוח, במילותיה הנחמה. כזו היא אהבה, היא נעימה. אתה טוב, כתבה ריקי זקן. אתה מאיר את העולם כמו שמש המענגת את כל החושים. שערי לבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב. השמש לא סתמית, היא חשובה. התמזל מזלך, השמש שרה היום, שיר אהבה. אתה כוכב של ארץ, נע בין כוכבים אחרים, מוארים, רואים, אתה טוב. גובר על הפחד, הפחד הוא גמד, וכל הגמדים נחמדים אחד אחד. תלמד אותם איך מתגברים, כי כך עושים חברים. שערי לבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב.
פרחים, שמחים, כתבה, ריקי זקן. כשהפרחים שמחים, גם אני שמח. ואם חלפתי ליד פרח עצוב, אנסה שהעצב ילך ולא ישוב. ואם החלוף ליד פרח בודד, אנסה להיות חבר מעודד. ואם אפגוש בדרך פרח מבולבל אשר איבד את דרכו, אבקש שיסכים שאלך יחד איתו. נוכל להיות החברים הכי טובים, בדרך נחליט. עציץ שמח, כתבה ריקי זקן. העציץ של חגי מלבב כל השנה, העציץ שחגי נתן לי במתנה. עציץ קטן ירוק פורח בצחוק. גדל וצומח, העציץ של חגי משמח. אפילו היה זה רגע כזה, בודד, קצת שקוע. העציץ קם ולבלב, נשאר איתי ער, הוא היה חבר. ואיך שחגי תמיד אומר, העציץ מלבלב, כי הוא נתן מהלב, כי הוא אוהב. עציץ קטן ירוק, פורח בצחוק, גדל וצומח, עציץ משמח, העציץ של חגי. קיץ שלי ושלך, כתבה ריקי זקן. כשראיתי אותך, קרן שמש זרחה מעל ראשך, וידעתי שזה קיץ. קראתי, בוא נרוץ בשדות, בוא נתפוס את השמש הזאת, קרניה מפרח אל פרח, מדלגות. ואתה עושה כאילו יש לך קרניים, אתה עושה כאילו יש לך כנפיים. ואף כמו דבורה סערורי, מחפש דבש טרי, מכוורת להביא לכל החברים. כשראיתי אותך, קרן שמש זרחה מעל ראשך, ידעתי שזה הקיץ
שלי, זה שלך. חברה, נסיכה, כתבה, ריקי זקן. חברתי המיוחדת, לבנות, היא אוהבת. כל הזמן, מתכננת. והחיוך שלה, קטן. ומעורר, היא מבינה כל מה שאני אומר, מהר. חברתי אוהבת מבנים, היא אוהבת להרוס לי את המבצרים שאני בונה סביבי, בקפידה מרובה, בחשיבה לפרטים הקטנים. היא באה ברגע ושוברת את כל החומות. עכשיו נתחיל מההתחלה, היא אומרת, בשביעות רצון. עכשיו בוא, נבנה ארמון. בשבילי ובשבילך. אתה תהיה הנסיך, ואני הנסיכה. אני אוהבת אותך, כתבה ריקי זקן. אני אוהבת, אוהבת אותך, עד השמיים. ואני אוהבת להביט לך בעיניים. אני אוהבת, אוהבת אותך, קרוב. לכי אלכי, נשיקה במצח. אוהבת אותך, שמח. כשאתה עצוב, הוא מתרחק. אני רוצה לבוא, ולחבק. אל תתרחק, אל תהיה עצוב. גם אם נפרדת, יום אחד תשוב. הכעס הוא גמד קטן. וגמדים לא אוהבים לכעוס. לרוב הם רוצים לאהוב. תהיה סלחן ושוכח, אני יודעת שאתה ילד שמח. אני אוהבת, אוהבת אותך. א', אני אוהב, כתבה ריקי זקן. א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. א', ראשונה, אני אוהב, תמיד בהתחלה. א', אהבה, היתר אחר כך בא, בהגמדה והה. אבל א', אני אוהב, ואחר כך
כל היתר. אהבה היא מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים, ואני אוהב אותך, ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה. אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.